זמן לחגיגות ברחבי הגלקסיה. אחרי מאבק ארוך לחופש, ברית המורדים השמידה את כוכב המוות השני של האימפריה, ובכך הביסה את הקיסר פלפטין והחזירה את האיזון לכוח. אנחנו הבוסים של מפוצצי כוכבי המוות! יודה! אובי-ואן! איזה מישהו אחר? אניקין סקייווקר, אבא שלך. או, לא נראית ככה לפני 5 דקות. היי! כל החבורה התאחדה שוב פעם. טוב לסלוח ולשכוח, נכון חבריי הרוחות? זה שלי. זאת הפעם השנייה שזה קרה היום! תודה, בחור אחר שאני לא מכיר. שמי מייס ווי... או, הוא הלך. כשהמסיבה נגמרה והעידן החדש התחיל, המורדים המנצחים יצאו לרחבי הגלקסיה להתחיל במשימתם החדשה לשמירת השלום ולבניית הרפובליקה, וחלקם היו אחראים על הניקיון. תכנתו אותי לקחת את האשפה שלי הביתה. תתעודד, טריפיו, הרגע ניצחנו במלחמה, מותר לנו להתלהב קצת. את צודקת, כמובן, חגיגה. ואין מאושר יותר ממני. או ארתור, מאחר ויחד סבלנו 3 עשורים של מאבק בלתי פוסק. זה 30 שנה. אז שניכם נלחמתם במלחמת המשובטים עם אובי-ואן? בהחלט. ועם מאסטר יודה ואבא שלך, לפני שהוא הפך לדארת ויידר, כמובן. מה? אבא של לוק זה דארת ויידר? כולם יודעים את זה. גילינו את זה לפני חודשים. הייתי כפור בפחמן. טוב לך? טריפיו, בטח יש לך סיפורים מדהימים על הימים ההם. אני אשמח לשמוע אותם. ואשמח לענג אותך בהם, אבל אין לנו זמן. ארתו ואני הולכים בקרוב ללוות את אדמירל אקבר במשימה לשחרר את דרוידי הקרב העבודים של מנדלו. המשימה הראשונה של החללית שלי. עדיין יש ריח של ספינת קרב חדשה. המשימה שלכם יכולה לחכות קצת, אנחנו רוצים לשמוע את הסיפור. אבל האדמירל ממש רוצה לצאת לדרך. אין לחץ, זה ייתן לי יותר זמן לצחצח את החללית הזאת. בבקשה, טריפיו, ספר לנו את הסיפור. האמת היא שאני... אני לא זוכר דבר ממנו. נראה שהזיכרון שלי נמחק, ו... החזקת בזיכרון שלי כל הזמן הזה? טוב, קדימה, ארתו. טוב, הודות לך. באמת יש לי סיפור לספר. כן. הכל חוזר אליי עכשיו. אני זוכר את זה כאילו ש... שזה היה אתמול. בואו נתחיל בהתחלה. כשאימת הפנטום עלתה והובילה למתקפת המשובטים. תתכוננו, זה סיפור מרתק. מהפכה פשטה ברפובליקה הגלקטית. אבל מיסוי דרכי המסחר למערכות כוכבים מרוחקות היו במחלוקת. טוב, אולי כדאי שאריץ קדימה ליום שמצופה הזהב הבלתי גמור שהייתי ראה לראשונה את אניקן סקייווקר, הילד שהפך לדארת ויידר. זהו, אתה כמעט מוכן. טוב, איך לקרוא לך? תמיד אהבתי את השם קווין. אתה סי-טריפיו. השם הטוב בעולם. אני, ארוחת צהריים. איפי! הכנתי לך כריך שיפון עם חימת בוטנים. המחסור בלחם לבן ממש מטריד אותי. אבל יש לי לחם שעור. איפי! לא ידענו שאנחנו עומדים לפגוש מלכה ושני ג'די. שלא ידעו שהם עומדים להתעכל בגורל היום. מאסטר קווייגון, אתה יודע להתמקח. נציבי פדרציית המסחר תקפו אותנו, ועכשיו אנחנו בורחים. מה שחשוב עכשיו זה לפרוץ את המצור, כדי שהמלכה מדלה לא תצטרך לחתום על הסכם. אתה יכול להסביר לי למה? אפילו אני לא בטוחה לגמרי. טוב, אני יודע. מחולל המגן נפגע.
אשלח את הדרואידים לתקן אותו. מה קורה שם? אני שחשבתי שיהיה לי תפקיד גדול בסיפור הבא! הוא הצליח! המגן תוקן! הצרות שלנו חלפו! אבל לצערי נגמר לנו הדלת! הנחיתה הקשה שלנו פגעה בעל חלל. נשיג חדש במוס אספה. תישאר כאן עם החללית. כן, אדוני. אל תלך לשום מקום! זאת לא תהיה בעיה. אתם הרעים הגרועים ביותר. אני רק ביקשתי שפדרציית המסחר תעזור לי להשמיד את הרפובליקה, אבל לא. נתתם למלכה מדלה להימלט מנבו, ואני צריך שהיא תחתום על ההסכם הזה. אתה יכול להסביר לנו למה? שוב פעם? טוב, זה לא משנה למה. תשאירו לי ולשוליה שלי את הג'די. זה דאטמול. הוא ירדוף אחרי הג'דאים האלה. לודה! אז הסנאט ירגיש את הכאב. לודה! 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 ממוכשר! תפסיק עם זה! אתה לא נותן לי להתדדן! בינתיים, בטאטווין, פדמה, קווייגון וארטו נתקלו בחנות הגרוטאות היכן שאנקין ואני עבדנו. זאת הייתה פגישה בלתי נשכחת. שלום לך! אתה נראה ידידותי במיוחד. שמי C-3PO, רובוט אנושי. כנראה תפסתי אותו ביום רע. לא תוכלו להרשות לעצמכם את מה שוואטו גובה לעל חלל, אבל אוכל לעזור לכם. באמת? ברור! תאמרו עליי במרוץ הפודי מחר. כשאנצח בו, תוכלו לקנות 100 על חלל. אנקין, אני חושב שיש משהו ייחודי ושונה בך. כוח וכישרון שמעולם לא ראיתי בילד. גלים אדומים! גלים אדומים כאן! תעשה דברים נהדרים לרפובליקה. אי אפשר להזהיר איש מלעשות טעות טרגית בלי דגל אדום! שקלת פעם להיות ג'די? גלים אדומים גדולים! חי ב-ESBA! זה ערב אליפות מרוצי הפוד! ממומן על ידי קנטינת הספורט חלל של צ'למן במוס אייסלי! לא תמצאו כמות עלובה גדולה יותר של פושעים ונבלים! מגיעים לקו הזינוק המתחרים של היום. כמו הוניק במכונה הירוקה והקשוחה שלו. סבולבה בשד המהירות. בן קוודינרוס ברכב פיצוץ בקו הזינוק. ואנקין סקייווקר באהוב הגורל. אלי, אתה מושלם. אתה תנצח את כולם. הניצחון בטוח בידינו. עובדה מצחיקה, סקייווקר מעולם לא הצליח לסיים מרוץ פודים בעבר. מה אמרת? הוא מעולה. התחושה הטובה שלי לגבי זה שהפכה לתחושה רעה לגבי זה, עכשיו תחושה טובה לגבי זה. לא שום סער! היי, אני אנקין! שים לב לאן אתה הולך! סקייווקר מנצח! בגלל שסקייווקר זכה בחופש שלו מוואטו, ועכשיו קווייגון ג'יני יאמן אותו להיות ג'די! אבל אימו ודרואיד הפרוטוקול שלו צריכים להישאר מאחור. זה בטח כואב, אבל כבר את סקייווקר מצליחה להחזיק מעמד. להתראות, אני. אל תשכח לרשום את שמך על התחתונים שלך ליום הכביסה.
מאסטר קווייגון, נבו מותקפת על ידי כל צבא פדרציית המסחר! אני חייבת להגן על אנשיי, קחו אותי לשם. אני לא יכול להרשות זאת. אנחנו נסכן אותך ואת הבחור הצעיר הזה. או שנוכל ללכת לדיון הסנאט לגבי תקנות קריאת התבלינים החדשות. סכנה גדולה, הנה אנחנו באים! טייסים, תשמידו את חללית פיקוד הדרואידים. אנחנו נמצא את הנציבים. מה איתי? דיברתי. תתחבא בחללית הזאת, אבל מה שלא תעשה, אל תלחץ בטעות על כפתור לא נכון, שיטיס אותך לחללית הפיקוד של האויב. לא לחצתי על הכפתור בטעות. עשיתי את זה בכוונה. הילדים של היום. לורד אפל של הסיד, האויב הרשע והעתיק של הג'די. אנחנו נטפל בזה. מה זאת דרך מוזרה להחזיק בחרב אורים לאב אחת? שני להבים? זה כל כך קול! זה מגניב יותר! אובי-ואן, תאמן את הילד! קודם עליי לשרוד את 5 הדקות הבאות, אבל בסדר! היה כל כך חכם מצידנו לשלוט בכל דרואידי הקרב שלנו רק מחללית אחת. עכשיו אף אחד לא יוכל לעצור אותנו. אוי לא. פספסת! נה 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 נה. זה ממש לא טוב. זה לרוץ פודים אמיתי! וזה לפוצץ דברים! היי, אני אריקה! לא, ילד קטן! קווייגון מאוד מגאה בך, ענקים. אהיה המורה שלך עכשיו. איפי! אפשר להתחיל להתאמן היום? אני קצת עייף. מה בקשר למחר? אל תגרום לי להשמיד אותך. היום זה בסדר. איפי! אני כן. עקוב אחרי הקריירה שלך בעניין רב. אל תסתכלו עליי. אל תסתכלו. אתה תהיה ג'די נהדר, אני כן. אני מקווה שניפגש הרבה בעתיד. דברי עזרה! תקנו תמורי עזרה מהבבים! כך התחיל סיפור אהבה שיוביל לחתונה סודית בנבו הרבה שנים אחר כך, בדיוק שמלחמת המשובטים התחילה. ארתו ואני היינו שם, זה היה ממש רומנטי. טריפיו, החתונה לא מעניינת אותנו. כן. תספר לנו איך התחילה מלחמת המשובטים. בנים והקרבות שלהם. הנסיכה ליה, אני בטוח שאת תשמחי לשמוע על החתונה של הורייך. משובטים, משובטים. משובטים, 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 משובטים. בסדר גמור. אני מניח שזה היה סיפור מרגש למדי, וארתו ואני היינו שם ממש עד הסוף. אל תעזוב את הבמה, ארתו. זה גם הסיפור שלך. חלפו 10 שנים, פדמה כבר לא הייתה מלכה. קידמו אותה לסנטורית. גם אני לא ממש מבין את זה. היא הייתה תחת איום מכוחות מרושעים שפעלו נגד האימפריה. אניקן הפך לפדוואן עכשיו. הוא ואובי-ואן מונו להגן על פדמה. היי! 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 זה לא היה קל. הא-הא, פספסתם. אני הפדמה האמיתית. או-או. הנה הצלף. אני אטפל בזה. וואו, אני טוב. או באמת, אני רוצה תרמיל ריחוף. ג'די לא צריך תרמיל ריחוף. אתה רק מקנה בי כי אני הנבחר. לא, אני לא מקנה בך. הנבחר. שמעתי את זה. חץ החרב של התוקף הגיע מקמינו. אלך לשם לחקור. לא, אובי-ואן ילך.
אני כן המקום שלך כאן, לשמור על הסנאטורית עמידה. אבל... בלי אבל! ילדותי עדיין אתה. אני לא ילדותי. אתה כן. אני לא. אתה כן, אתה כן, אתה כן. לא אתה, אותו. הוא כן. אתה כן. אני הגעתי לקמינו. הכל נראה כרגיל. עכשיו נפתוח את הדלת. משובטים? היי, אתה המנהיג שלנו? כדאי שאדבר על זה למועצה. ביי ביי, תקרא לנו שתצטרך אותנו. מצאתי מתקן שיבוט כאן ש... לא כל כך מהר, ג'די. אתה תשלם על שתקפת את הסנטורית אמידלה. תנסה להכריח אותי. אמרו שאני רק חמום מוח, פדמה. טוב, הראה להם שהם טועים לגביי. הם כל כך טועים! אולי אם תנסה להיות רגוע יותר... אבל אני כן רגוע יותר! אני כן, אחרי שג'אנגו פד ואני התקבלתי לגמרי, חלשתי חייב לג'יאנוסיס, אחד שעשית והבדלנים בונים צבא של דרוידי קרב. אבל אני מסתדר, זאת לא בעיה. אל תבוא לפה לחלץ אותי. חוזר, אל תבוא, אל תהיה גיבור. זה ברור, אני צריך ללכת לשם ולהיות גיבור. אני מקווה שלא מאוחר מדי להציל את אובי וואן מדרוידי הקרב האלה. בכל מקרה, אנחנו מוכנים לקרב. קרב? או, זה טירוף. מתי בדיוק אתה הגעת? זה סיפור ארוך למדי, אני חושש. הגענו לג'יונוסיס. הכל נראה כרגיל. עכשיו, נפתוח את הדלת הזאת. וואו! זה מפעל ענק לדרוידי קרב! גדול! לא גדול! זה הסוף? רק תעמידו פנים שזה משחק וידאו, וזה ממש לא מזכיר את זה. לכו אחריי! המשחק בהחלט נגמר. הרוזן דוקו היום כמעט חיסל אותנו בזירת גלדיאטורים. ממש נמאס לי מהדרואידים היורים האלה בכוכב בניית דרואידי הקרב הזה! כנ"ל! שניצלנו על ידי... זו מתקפת המשובטים! אם המשובטים בצד שלנו... למה לא אמרת, ניצלנו על ידי המשובטים. כיף את המשובטים נשמע מרגש יותר. זה נכון. הגנרל שלנו היה מאסטר יודה. שהיה זריז מאוד בזמנו, תזכרו. הוא לא היה אז בן 900. הוא היה רק בן 875. נו, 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 המורה הזקן שלי. הגיע זמני ללמד אותך כמה דברים. טועה אתה, רוזנדוקו. הנה כמה שיעורים שלא למדת מהצד האפן. עכשיו תרגיש את הזר, שם. לא סיימתי להשוויץ עדיין אני. פשוט אצא בעצמי. חדשות טובות, לורד סידיוס. מלחמת המשובטים התחילה. בדיוק כפי שתכננתי. והנה התרשימים לנשק העל החדש שלך. יופי, יופי, סוכריות גומי.
מלחמת המשובטים התחילה, והבמה הייתה מוכנה לנפילת הרפובליקה, וארתור ואני היינו בלב העניינים, נכון ארתור? ארתור? ארתור דיטו, איפה אתה? לא היית צריך לעקוב אחריי. החבר הכי טוב שלי איננו! החללית היפה שלי איננה! אנחנו חייבים להחזיר אותו! אקח אותך! מה? לחללית הישנה שלי! תמהר! חייבים להציל את ארתור! רק רגע! תן לי לנקות את העטיפות של המזון המהיר מהמושב הקדמי! לא אכפת לי מההשפעה! קדימה! עכשיו! הנה הולך חבר נאמן. ובעל חללית מסור במיוחד, אה? תהיה חזק, ארתור. החבר שלך בא להחזיר אותך הביתה. גם את תהי חזקה, דייזי מיי. זה השם שלה. תתמודד עם זה. האם טריפיו ימצא את החבר שלו? ומי הפושע המסתורי הזה? כדי לגלות, תצפו בפרקים מרתקים נוספים של עלילות דרוי.